נקרא בספר להיות אלוהים, חלק שני, עמוד 170. מי קורא? הנושא, מה הנושא? סבל שנוצר מידיעת האמת השקרית. יפה, סבל שנוצר מידיעת האמת השקרית. אין האדם סובל, אלא אם כן הוא יודע את האמת המוגדרת. אין האדם סובל, אלא אם כן הוא יודע את האמת המוגדרת. אם הוא מגדיר דברים... שנייה. אין האדם סובל, אין מצב שאתה סובל, אלא אם כן יש איזה משהו אמיתי מוגדר שאתה יודע אותו. כאילו, אם לא היית יודע שום דבר מוגדר, לא היית סובל. יש אמת כלשהי, יש איזה אמת מוגדרת שאתה יודע אותו, ולכן אתה סובל. אתה סובל רק... זאת אומרת, אתה סובל בגלל שאתה יודע את האמת השקרית. כל הרעיון של הספר זה שאם תדע את האמת, יהיה לך טוב. אבל פה יש פרק שמסביר שלפעמים אתה סובל כי אתה יודע את האמת. ובמקרה זה האמת השקרית. האמת היא שיש הבדל בין יש להם. לדוגמה, נכון, אתה אומר, ברור, זאת האמת, יש הבדל, זה טוב וזה רע, הנה אני יודע את האמת, שזה טוב וזה רע, אבל איך אתה סובל? אז מה כתוב? אין האדם סובל, אלא אם כן הוא יודע את האמת המוגדרת. זאת אומרת שהוא יודע דבר מוגדר ולכן הוא סובל. כי? כי כאשר האדם לא יודע דבר, הוא לא יכול לרצות שום וזה דבר. כללים מדויקים ומוחלטים. חוץ מזה שיש להם גם ההפך של יום הנכון. אבל זה בשכל אחר. אבל בעיקרון זה מדויק, אין פה מקום ל... לא יוצא מן הכלל. אז רגע, שוב פעם, האמת המוגדרת היא האמת השקרית בעצם. כן, כן. אוקיי. כשהוא לדוגמה, כשמרביצים לו, והוא אומר, אני יודע שמרביצים לי, זאת האמת, מרביצים לי. לכן אתה סובל, כי אתה יודע את האמת. המוגדרת. אם לא היית יודע שמרביצים לך, או אם היית יודע האמת אחרת שבה, נגיד, מרביצים לך ולא מרביצים לך בו זמן, עדיין האמת לא מוגדרת, אז לא היית סובל. כי כאשר האדם, וכמובן שזה לא הגיוני, אבל אף על פי כן. כי כאשר האדם לא יודע דבר, הוא לא יכול למצוא שום דבר, וממילא הוא לא יכול לסבול כלל. זאת אומרת, אם לא היית יודע שום דבר, לא היית רוצה שום דבר, אז לא היית יכול לסבול. ולכן כששואלים מישהו למה אתה סובל, הוא אומר, אני לא יודע, הוא משקר. כי אם לא היית יודע שום דבר, לא היית סובל. יש משהו שאתה יודע שבגללו אתה סובל. אתה לא סובל סתם. אתה סובל כי יש משהו שאתה יודע אותו. אתה סובל כי אתה לא רוצה משהו, ואתה רוצה או לא רוצה משהו, בגלל שאתה יודע משהו, אתה יודע שצריך. אז אתה... ואם אתה באמת אומר מתוך אי ידיעה? מתוך אי ידיעה אתה לא יכול לסבול. אי אפשר גם לא לדעת וגם לסבול. אז כשאני אומר לעצמי אני לא יודע, כי אני באמת לפעמים לא יודע, פירושות אתה לא יודע מה אתה יודע. פירושות אתה חלקית יודע, חלקית לא יודע. פירושות אתה יודע ידיעה לברורה. אוקיי, והאדם סובל? וממילא הוא לא יכול לסבול כלל, והאדם סובל רק כאשר הוא יודע את האמת השקרית. שימו לב לרעיון. הרעיון הוא, כל הרעיון של הספר זה שאם תדע את האמת יהיה לך טוב. אז בואו מגלה לך שאם תדע את האמת השקרית יהיה לך רע. לא אם תדע, אתה כרגע... אתה כרגע באמת השקרית. במקרה כרגע אתה גם באים הזה. מה זה? סתם, בעיקרון זה כאילו מסביר את החוקיות. לדעת את האמת זה טוב, השאלה אם זה אמת אמיתית. האם אפשר להגיד שכאשר נוצר המצב הזה שהאדם יודע אמת מוגדרת, אז נולד הרצון? כן. למרות שתניח שהכל בו זמנית. במכה אחת נולד לו הרצון, נולד לו התודעה, נולד לו החיזרון, נולד לו הסבל, הכל בבת אחת. ברגע שנהייתה הגדרה שזה הרצון, זה כבר הכל בבת ביחד, טוב, רע, רצונות. אתה יכול להגדיר את זה במכה אחת. לא אחרי, לא אם נולד הרצון אז, נולד הרצון והישות, וזה כאילו בבת אחת. אתה יכול להגיד, בגלל שיש רצון יש ישות. אתה יכול להגיד, בגלל שיש ישות יש רצון. אתה יכול להגיד, בגלל שיש הפרדה יש ישות ורצון. אתה יכול להגיד בגלל שיש רצון, יש ישות והפרדה, מה שאתה רוצה, תגיד מה שאתה רוצה. איך אני יכול להגיד בגלל שיש רצון הזה שמת מוגדרת, לזה אני מבין? כאילו, בגלל שיש רצון... היה לו רצון, ובגלל שיש לו רצון, אז הוא ממילא אמר, טוב, אז יש טוב ורע, ואם יש טוב ורע, אז יש אמת, אפשר לסובב. הרעיון הוא שכולם באותה היררכיה, באותו מקבילים. עד כדי כך שאתה יכול להגיד שגם הרצון הסופי נוצר בבת אחת.
גם בלבוש הסופי של הרצון שאומר, אני רוצה את זה ולא את זה, גם זה בבת אחת נוצר. כלומר, זה בבת אחת נוצר, הישות והרצון והסבל והחוויה והרגש והתודעה, והרצון הסופי, זה לא כאילו תהליך. אתה יכול להסתכל על זה כעל תהליך, אבל בתכלס אתה יכול להגיד בבת אחת נוצר הכל. כי האמת האמיתית, רגע, מה זאת אומרת בבת אחת נוצר הכל? זה הכל היה תמיד. ההוויה הזאת תמיד חוותה את הרצון לזה ואת שנייה, זה משהו. השאלה היא, האם זה לא נוצר. השאלה היא, האם קודם נוצר אצלו הפרדה בין יש לאין, ואחר כך נוצר הרצון, ואחר כך הוא ידע שהוא קיים, או שקודם הוא ידע שהוא קיים, ואחר כך הוא ידע שזה יש ואין, ואחר כך הוא ידע שיש רצון, או, אז אני אומר, עזוב, בבת אחת, בבת אחת נוצר המקום, והזמן, והאני, והלא אני, והרוצה, והלא רוצה, כן, זה משהו שאתה טעיתי, מה בא לפני מה? אז אמרתי, אפשר לתאר את זה כתהליכים של מה בא לפני מה, אפשר להגיד, אפשר להגיד, קודם כל נוצר הרצון הסופי, וממנו ישתלשל לשורשים, אפשר למה שרוצים. תכלס, תגיד בבת אחת. תולי מה בא לך, אבל תגיד בבת אחת, זה לא משנה כל כך. בבת אחת נוצר כל הנפרדות עם כל הרבדים שלה. אז מה זה שאומרים אמת תהליכית? יש מושג כזה שפעם שמעתי אמת תהליכית. מה זה אומר באמת? תסביר לי, אני אגיד לך מה זה אומר. מה זה מייצג? לכל... זה כאילו סותר את בבת אחת. אין לי מושג מה התכוונו, רק באו להגיד שזה לא מוחלט. אם זה המוחלט, זה לא התהליכים. הלאה. כי האמת האמיתית היא שהכל אחד ממש, דהיינו שכל הצורות הן ישות אחת. עכשיו תסתכלו, הן ישות אחת, עכשיו תסתכלו על משהו מעניין. זאת אומרת, אני אומר לו, אני מוכן לקבל את זה שהאמת היא שכואב לך, מוכן לקבל את זה. אבל אני אומר לך, אתה יודע לך, יש פה עוד חוקיות נוספת, יש אמת אמיתית ויש אמת שקרית, אני לא מתווכח איתך שהאמת היא שמרביצים לך. נכון, האמת היא שמרביצים לך. אבל תדע שבעיניי יש דבר שנקרא אמת אמיתית ויש אמת שקרית. אתה מזדהה עם האמת השקרית, כי באמת אמיתית זה היה אחד, ולא אצלך הבדל בין יש לאין, מרמצים, לא מרמצים וכל וכו'. אני לא אומר לו שמה שהוא אומר זה לא אמת. אני רק אומר לו שזה לא אמת מוחלטת, שזה לא אמת אמיתית. זאת אומרת, כשאני אומר זה לא אמת אמיתית, פירושו זה גם אמת, אבל זה לא אמת אמיתית. עכשיו תבחר, האם אתה רוצה את האמת האמיתית, או שאתה רוצה את האמת האולי, את האמת, אתה לא מוכלת. את החלק או את השלם דרך? אני כאילו לא אומר אמת מול שקר. אני אומר שניהם אמת, אבל זה אמיתי, זה אמת מוחלטת וזה אמת. מה הכוונה? יש אמת מוחלטת. מה זאת אומרת? מוחלטת שלא יכול להיות אחרת. ויש אמת שיכול להיות אחרת. זאת אומרת, מרביצים לי, זה אמת. אבל אולי אתה טועה. אולי. ויש אמת שבה אולי, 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 אולי. אז אני לא יודע כלום. אז אם אתה לא יודע כלום, זה האמת המוחלטת בעיקרון. הלא יודע כלום הוא האמת המוחלטת. אוקיי? החוויה של האין הגדרה היא המוחלטת. עכשיו, יש שתי אמיתות. אמת אחת שמרביצים לך, אבל זה אמת שקרית. כמה שקרית? כי היא לא מוחלטת, כי אולי היא לא נכונה. מה? אולי לא מרביצים לך? אולי לא מרביצים לך. אז רגע, אתה בספק, האולי הזה, אליעד, יש לי שאלה, האולי הזה זה ספק, נכון? אליעד? אולי אתה נדמה לך, כן, מה? האולי הזה זה ספק. כן. אז הספק הזה אומרים שזה כמו, זה כאילו, הוא קורא לזה עמלק. נכון, יש פרק מוקדש, הפרק הבא שנקרא שנסיים את זה, זה לעמלק, לספק. בסדר? אוקיי, אז רציתי, זהו, זה מעניין. אותי. בסדר, נקרא, אל תדאגי, גם לזה נגיע. אז תסיימי את הספר, כבר הלך לתשובה. הלאה. מה רבה עמלק? זהו. ומי זה, עזבי, הפוך. מה שאני אומר, שהכל אחד, אין בזה ספקות. כשאתה מתחיל להגיד זה, אז אתה בא עמלק. כשאתה אומר משהו שהוא לא בטוח, אז אתה עמלק. כי יש אפשרות לשאול אותך. יש פרק בספר שמסביר על עמלק. הקטשנו פרק לעמלק. כן, הלאה. כי האמת האמיתית היא שהכל אחד ממש, דענו שכל הצורות הן ישות אחת. איזה צורות? כל הצורות של המציאות. מה זה קשור לזה שהאמת המוגדרת היא אמיתית? תסיימי את הפסקה. וכאשר? כאשר כל הצורות הן ישות אחת, לא שייך לרצות צורה אחת יותר מאשר צורה אחרת. וממילא לא שייך לסבול. אבל אדם? אבל האדם שיודע את האמת השקרית... שיודע, שהוא אומר, אני יודע, אתה יודע מי זה? מי יתווכח איתך מה שאתה יודע? אוקיי, שאתה יודע את האמת השקרית, דהיינו. דהיינו שהוא יודע ובטוח בכך שיש נפרדות, הוא סובל. ועל האדם לזכור תמיד את האמת, שבאמת הכל אחד ממש. ואז אין שום סבל כלל, אלא רק הנאה אמיתית של אחדות אמיתית. כן, מה זה אומר?
זה אומר שאם האדם מבין בשורה התחתונה שהכל אחד, שכל הצורות הנפרדות הן הוויה אחת, אז אין סבל, ואם הוא עושה... הדבר, כל הצורות הן הוויה. כל הצורות זה אותה צורה. בדיוק, כי זה הכי, כי זה לא הגיוני, ולכן תגידי את זה. כי להגיד שהם הוויה אחת, מלא אנשים יודעים שזה גם הוויה אחת. זה לא גם הוויה אחת, כי עדיין יש צורות. שאתה מבין שאין הבדל בין הצורות לבין ההוויה. אז לכן לא שייך להגיד הם הוויה אחת. לכן אמרתי עם ישות אחת. ישות אחת הכוונה שהם עצמם אחד. כל צורות זה צורה אחת, ישות אחת. ולמרות שזה לא הגיוני, אבל ככה זה. ואז הוא לא יסבול, ואז הוא יוכל להחליט. ואז יש לו בחירה, הבנו? יש לו בחירה. נושא, אז למה שהוא יבחר את זה ולמה שהוא יבחר את זה? זה שאלה. למה יש לפרדות ולמה דווקא צורה, דלות וצורה. וכו' וכו'. אתה הבנת? כן, אני מבין מה שכתוב, אבל זה נראה כמו שקר אחד ענק. מה, מה שקר? מה שכתוב פה? כן. אם זה שקר אחד ענק, זה אומר ש... זה נראה שקר, אני מבינה. למה שקר? למה שקר אחד ענק? למה? כי יש לי צורה של שקר. טוב, טוב, בוא תתקדם. נו, מה מציק לך בטקסט? כתוב, וכאשר כל הצורות הן ישות אחת, לא שקר. מה אתה... זאת אומרת, אם, זה הכל אם, דהיינו שכל הצורות הן ישות אחת. זה ברור. בפרק הזה אין הסבר מי אמר שזה אמת אמיתית, מי אמר שזה. זה פרק קצר, לכן הוא כל כך קצר. בפרקים אחרים אתה צודק, אתה אומר, כן, כי אם היית יודעת האמת האמיתית שהכל אחד לא היית שובד, נכון? אני מסכים איתך, נכון? בפרקים אחרים יש את זה. את הצורות שאתה בוחר בנפרדות, זה גם אחד. הוא שואל שאלה אחרת, חכי. זאת אומרת שאתה בוחר לך חיים מסוימים. רגע, חכי, חכי, הוא שואל שאלה אחרת. הוא אומר, אתה אומר פה, כי אם היית יודעת האמת האמיתית, אז הכל אחד, הצורות הם אחד, לא היית שובד. נכון. זה כאילו מרמה כזאת, תעתוע. נכון, להסביר בשאר הדפים. תאר לתמיך שפה עכשיו הייתי מוכיח לך שזה יקרה. לא, זה הבזק. לא צורה של שקר, זה הבזק מחשבתי. שים לב שסבל נוצר מזה שאתה יודע אמת שקרית. זהו, זה היה... עכשיו, מה זה אמת שקרית? מה זה אמת אמיתית? מי אמר? למה? אמר זה בפרקים אחרים. הוא כאילו אומר, זה נראה לשקר, כי אין את המידע שיש בפרקים אחרים. נכון. זה שקר וחזר, בגלל שלא קראת את שם הפרק. שאלות על הנושא הזה.